שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים הכרנו העתקות לינאריות ממרחב וקטורי V למרחב וקטורי U מעל אותו שדה F. ראינו גם איך בונים להם מטריצות מייצגות. בשיעור הזה נכיר מושג חדש שקשור להעתקות לינאריות ממרחב V למרחב U. בואו נתחיל. וכהרגלנו נזכר קצת בתיאוריה שאנחנו זקוקים לשיעור הנוכחי. יש לנו V ו-U מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, יש לנו T ו-S העתקות לינאריות מ-V ל-U, יש לנו B, שזה V1 עד Vn בסיס ל-V, יש לנו S, U1 עד UM בסיס ל-U, והנה דברים שראינו. אם ניקח מטריצה מייצגת של T לפי הבסיסים B ו-S, ונכפול בוקטור קורדינטות של V לפי בסיס B, נקבל את וקטור הקורדינטות של התמונה לפי הבסיס S. דבר נוסף שראינו זה כשיש לנו מטריצות מייצגות לפי B ו-S, לחבר או לחסר העתקות, זה אותו דבר כמו לחבר ולחסר את המטריצות המייצגות המתאימות. לכפול העתקה בסקלר ולקחת מייצגת, זה אותו דבר כמו לכפול בסקלר את המייצגת. לחבר העתקות זה כמו לחבר מטריצות. לכפול בסקלר העתקות זה כמו לכפול בסקלר מטריצות. דבר נוסף שראינו, בשיעור הזה אנחנו נרצה להתמקד בתכונות האלה. חיבור, חיסור, העתקות מול מטריצות, כפל בסקלר של העתקה מול כפל בסקלר של מטריצות. דבר נוסף שראינו, מרחבים V ו-U נקראים איזומורפים אם ורק אם המימד של V שווה למימד של U. דברים שיבואו לידי ביטוי בשיעור הנוכחי. אז אנחנו רוצים בשיעור הזה להסתכל על אוסף כל העתקות הלינאריות ממרחב V למרחב U. אבל תחילה נתחיל מדוגמה. אני לוקחת V להיות R3, U להיות R2, שני מרחבים מעל אותו שדה R. ניקח בסיסים סטנדרטיים לשני המרחבים, E1 ו-E2 בהתאמה, כלומר, E1 זה הבסיס הסטנדרטי של R3, E2 הבסיס הסטנדרטי של R2. עכשיו נסתכל על כל מיני העתקות לינאריות, מ-R3 ל-R2, ולכל אחת מהן נבנה מטריצה מייצגת לפי הבסיסים E1 ו-E2. זוכרים? אנחנו יודעים לבנות מטריצות מייצגות לפי בסיסים סטנדרטיים בעל פה, בלי לעשות חישובים. אני מיד אזכיר לכם את זה. אז הנה הדוגמה הראשונה. יש לי T של ABC מ-R3 לאיזשהו וקטור ב-R2, שני A מינוס C, B ועוד שני C. כבר ראינו העתקות כאלה ואנחנו כבר יודעים שהן העתקות לינאריות. איך בונים מייצגת לפי בסיסים סטנדרטיים? זוכרים? A הוא הראשון, מקדמי A, עמודה ראשונה. B הוא השני, מקדמי B, עמודה שנייה. C הוא השלישי, מקדמי C, עמודה שלישית. בואו נראה במקרה הזה. מקדמי A זה 2 ו-0, עמודה ראשונה 2 ו-0. מקדמי B 0, 1, עמודה השנייה 0, 1. מקדמי C מינוס 1, 2, עמודה שלישית מינוס 1, 2. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני לוקחת לעצמי טיבג, שק של העתקות לינאריות, ו-R2 3 בג, שק של מטריצות 2 על 3. את העתקה נשים בטיבג, את המטריצה נשים ב-R2 3 בג. הנה, הופ. בואו נראה עוד מקרה כזה. הנה לנו עוד העתקה מ-R3 ל-R2, נבנה מטריצה מייצגת, לפי הבסיסים E1, E2, כל הזמן הבסיסים E1, E2. נקבל מטריצה מסדר 2 על 3, בנינו באותו אופן, את העתקה נשים בשקית של העתקות, ואת המטריצה בשקית של המטריצות. הנה עוד דוגמה. הפעם אפשר להסתכל על זה גם קצת הפוך. יש לי כאן מטריצה, מינוס 1, 0, 5, 2, מינוס 1, 3. אפשר להסתכל מהי העתקה המתאימה, אם היינו בונים את המטריצה המייצגת לפי הבסיסים E1 ו-E2 הסטנדרטיים. זוכרים? מינוס 1, 2 יהיו מקדמי A. מינוס 1 פה ו-2 פה. 0 מינוס 1 יהיו מקדמי B. B לא יופיע פה, ופה הוא יופיע מינוס 1 פעמים. והעמודה השלישית 5, 3 יהיו מקדמי C. C יופיע פה 5 פעמים, ופה הוא יופיע 3 פעמים. אתם נותנים לי את המטריצה, אני אבנה את T. אתם נותנים לי T, אני אבנה את המטריצה. מה נעשה עכשיו? נכון, כל אחד הולך לשקית שלו. והנה עוד אחד כזה. G של ABC שווה ל-A שני C,
והנה המטריצה המתאימה, G, E1, E2, זה זאת. או, הנה עוד מטריצה, L, וההעתקה המתאימה, L. לכל העתקה יש מטריצה, ולכל מטריצה יש העתקה. העתקות נמצאות ב-T-bag, והמטריצות נמצאות ב-R2-3-bag. שימו לב, T ועוד או פחות S, לחבר או לחסר העתקות בשקית הזו, זה אותו דבר כמו לחבר או לחסר את המטריצות המתאימות. אם אני ארצה להסתכל פה על H ועוד S, אני אקבל העתקה חדשה כאן, לינארית. ומה תהיה המטריצה המתאימה כאן? לחבר את המטריצה הירוקה עם המטריצה האדומה. ואותו דבר כפל בסקלר. אם אני אכפול בסקלר את אחת העתקות שכאן, המטריצה המייצגת המתאימה תהיה לקחת את המייצגת פה ולכפול בסקלר. אותן פעולות שעושים בשקית הזו, עושים בשקית הזאת. אלו מטריצות ואלו העתקות. אתה אומר לנו שאת המטריצות 2/3 אתה כבר מכיר. נכון, על הקבוצה הזו למדנו כבר בפרק 2, ואנחנו דנים בה כל הקורס. לעומת זאת, השקית הזו זה משהו חדש. נכון, את השקית הזו אתה לא מכיר. אנחנו רוצים עכשיו להגדיר T-bag מאוד מאוד דומה ומתנהג בצורה מאוד דומה למטריצות המוכרות. לכן בואו נגדיר את הקבוצה הזו, ניתן לזה הגדרה, נגדיר את T-bag. אז הנה איך זה נראה. יש לנו V ו-U, מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F. נסמן בהום V-U את אוסף כל העתקות הלינאריות מ-V ל-U. כלומר, בואו נכתוב בכתיב מתמטי את המשפט הזה. הום V-U שווה לאוסף קבוצה של כל העתקות T מ-V ל-U, שמה מאפיין את העתקות האלה מ-V ל-U? שהן לינאריות. יש העתקות מ-V ל-U שהן לא לינאריות, הן לא יהיו בתוך הקבוצה שלנו. רק העתקות לינאריות, ניקח את כל העתקות הלינאריות מ-V ל-U ונשים בתוך קבוצה. שימו לב שהעתקות כאלה נקראות הומומורפיזמים. העתקה לינארית מ-V ל-U נקרא הומומורפיזם. לוקחים את כולם, מקבלים הומומורפיזמים, ולכן לקבוצה קוראים הום V-U. בדוגמה שלנו ראינו את הום R3-R2, כל העתקות הלינאריות מ-R3 ל-R2. נו טוב, אנחנו ראינו רק כמה דוגמאות, אבל הדוגמאות האלה הם היו העתקות שנמצאות בקבוצה הזו, הום R3-R2. והנה משפט. הקבוצה הום V-U, כמובן V-U מרחבים וקטוריים, הקבוצה הזו, הום V-U, היא מרחב וקטורי מעל לשדה F. זוכרים איך מגדירים מרחב וקטורי? צריך קבוצה, הנה. צריך שדה, הנה, השדה שמעליו V ו-U נמצאים. וצריך פעולות, חיבור וכפל בסקלר. איזה חיבור וכפל בסקלר נבחר? אני מניחה שאתם כבר מנחשים. נכון, אנחנו נבחר חיבור וכפל בסקלר של העתקות לינאריות. T ועוד S של V זה TV ועוד SV, דלטה T של V זה דלטה TV, אלה הפעולות שניקח. אז אם אנחנו מסתכלים על הקבוצה הזו, עם הפעולות האלה מעל F, נקבל שזה מרחב וקטורי. אנחנו לא נוכיח את זה, נשאיר את זה כתרגיל, זה תרגיל מאוד מאוד פשוט, שכל מה שמשתמשים בו, זה העובדה ש-T ו-S העתקות לינאריות, וש-V ו-U מרחבים וקטוריים. למשל, דבר ראשון שצריך להוכיח זה סגירות. כשלוקחים שתי העתקות בהום ו-U, מחברים, מקבלים העתקה בהום ו-U, העתקה לינארית חדשה. נכון, הנה T והנה S, T ועוד S, פועל על V זה TV ועוד SV. כבר ראינו שהדבר הזה, T ועוד S היא העתקה לינארית, לכן T ועוד S זו העתקה חדשה בהום ו-U. ואותו דבר שכופלים בסקלר. שימו לב, צריך להוכיח ש-T ועוד S שווה ל-S ועוד T. נו טוב, אנחנו יודעים שזה נכון, כי T ועוד S של V זה TV ועוד SV, שזה SV ועוד TV, כי אלו וקטורים ב-U, ו-U מרחב וקטורי, יש חוק החילוף. ואם נכתוב SV ועוד TV, נקבל S ועוד T. לכן T ועוד S שווה ל-S ועוד T. לוקחים שתי העתקות בהום ו-U, והן קומוטטיביות. מי יהיה אדיש לחיבור אתם שואלים? נו נכון, העתקת האפס. T מביא ל-U כך ש-T של V שווה ל-0, העתקת האפס תהיה האדיש לחיבור
בתוך קבוצת העתקות. כל 10 התכונות מתקיימות ולכן יש לנו מרחב וקטורי. אני מציעה לכם לפתור את התרגיל הזה ולרשום לעצמכם את כל 10 התכונות. אנחנו פה נחסוך את זה מאיתנו. בואו נראה המחשה. זוכרים איך המחשנו את המרחבים הוקטוריים? יש לנו מרחב וקטורי מעל שדה F. אז הנה השדה שלנו, בדוגמה שאנחנו ראינו, השדה היה R. הנה השדה. והמרחבים הוקטוריים היו העננים. זוכרים? יש לנו למשל את R2, מטריצות 6 על 6, מטריצות 2 על 3, זו הדוגמה שאנחנו ראינו. כאן יש לי מטריצות 6 על 6, מטריצות 2 על 3, וקטורים ב-R2, וקטורים ב-R8. F, במקרה שלנו R, מספק את הסקלרים, אלפא לכל אחד מהם. עכשיו, בענן הזה מצטרף מרחב נוסף, חדש שהכרנו, שגם הוא מקבל סקלרים מאותו שדה R. הום R3, R2. זה מרחב וקטורי חדש מעל אותו שדה R. אז יש לנו מרחב עם מטריצות, מרחב עם וקטורים באורך 8, מרחב עם מטריצות 6 על 6, עם וקטורים מ-R2, ויש לנו גם מרחב שבו נמצאות העתקות לינאריות, ממרחב R3 למרחב R2, כש-R3 הוא אחד העננים שפה, ו-R2 הוא אחד העננים שפה. כן? קבוצה חדשה. עכשיו שימו לב למשפט הבא. V ו-U מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, כאשר המימד של U זה M, והמימד של V זה N. אז ניקח בסיס B ל-V ובסיס S ל-U, ונגדיר העתקה phi מהום ו-U, מהמרחב הום ו-U, אל המרחב FMN. נגדיר העתקה ליניארית ממרחב העתקות הליניאריות מ-V ל-U, אל מרחב המטריצות מסדר M על N. מי זה M ו-N? נכון, M זה המימד של U, ו-N זה המימד של V. נגדיר העתקה. לכל העתקה במרחב הום ו-U, נתאים מטריצה במרחב המטריצות M על N. איך נגדיר אותה? כמו שראינו בדוגמה. phi של T שווה למטריצה המייצגת את T לפי הבסיסים B ו-S הנתונים. בדיוק כמו שעשינו בדוגמה. בדוגמה שלנו לקחנו העתקות מ-R3 ל-R2, בחרנו את הבסיסים B ו-S להיות הסטנדרטים, ולכל העתקה התאמנו מטריצה. עכשיו נגדיר את זה כהעתקה. לכל T נתאים את המטריצה המייצגת. אלה הנתונים. מה המשפט אומר? המשפט אומר, אחרי שהתאמנו לכל העתקה את המטריצה המייצגת לפי הבסיסים הנתונים, המשפט אומר שפי היא איזומורפיזם. העתקה הזאת מהום ו-U ל-FMN היא איזומורפיזם. מה זה אומר איזומורפיזם? אם אני רוצה להוכיח את זה, מה אני צריכה להוכיח? מקווה שאתם זוכרים מה זה איזומורפיזם. איזומורפיזם זו העתקה שהיא ליניארית, כלומר צריך להוכיח שהעתקה פי הזאת היא ליניארית, שהיא חד-חד ערכית, כלומר נרצה להוכיח שפי הזאת היא חד-חד ערכית, ופי היא על. נרצה להוכיח שפי הזו היא על. נוכיח ליניארי, חד-חד ערכי ועל, נקבל איזומורפיזם. למה אנחנו רוצים איזומורפיזם? כדי שנוכל לחשב מימדים. ראינו את זה קודם. טוב, אז בואו ניגש להוכחה. מזכירה לכם מה הנתונים שלי, יש לי B בסיס של V, יש לי S בסיס של U, יש לי את העתקה פי ממרחב העתקות למרחב המטריצות, מוגדרת על ידי פי של T, זה המטריצה המייצגת לפי שני הבסיסים הנתונים מראש. דבר ראשון, בואו נוכיח שפי היא ליניארית. איך מוכיחים ליניאריות? לוקחים שני איברים במקור, בתחום, הום ו-U, לוקחים שני איברים פה, כלומר שתי העתקות מ-V ל-U, לוקחים שני סקלרים בשדה אלפא בטא, ומה אנחנו רוצים להוכיח? שפי של אלפא T ועוד בטא H שווה בואו נעשה את החשבון, פי מתאימה להעתקה שכתובה בפנים, את המטריצה המייצגת לפי הבסיסים B ו-S. לכן זה אלפא T ועוד בטא H, מטריצה מייצגת לפי הבסיסים B ו-S. עכשיו
ראינו מה התכונות של מטריצה מייצגת לפי B ו-S. אפשר להפריד סכומים ולהוציא סקלרים. לכן לפי תכונות של מטריצה מייצגת, מקבלים שזה אלפא כפול המייצגת BS, ועוד בטא כפול המייצגת של H לפי B ו-S. רגע, אבל T לפי B ו-S זה פי של T, ו-H לפי B ו-S זה פי של H, ולכן מה קיבלנו בסוף? אלפא פי של T ועוד בטא פי של H. אם כך, פי של אלפא T ועוד בטא H שווה אלפא פי T ועוד בטא פי H. הוכחנו שפי היא לינארית, זה בדיוק ההגדרה של לינאריות. עכשיו נוכיח שפי היא חד-חד-ערכית. איך נוכיח שפי היא חד-חד-ערכית? נראה שהגרעין של פי זה 0. איך מראים שהגרעין הוא 0? ניקח איזושהי העתקה בגרעין של פי, כי לא לשכוח שפי יוצאת מהום ו-U. בהום ו-U יש העתקות, לכן בגרעין של פי יש העתקות. בואו ניקח העתקה בגרעין ונראה שהיא שווה ל-0. זה אומר שבגרעין של פי יש רק את ה-0, ואם יש רק את ה-0 זה חד-חד-ערכי. טוב, אז לוקחים T בפי, אז אני יודעת שפי של T שווה ל-0. אבל לפי ההגדרה, פי של T זו המטריצה המייצגת של T לפי הבסיסים B ו-S. אז מה כתוב פה? שהמטריצה המייצגת היא מטריצת ה-0. שימו לב, ה-0 הזה נמצא בטווח. הטווח זה מטריצות M על N. לכן זו מטריצה M על N שהיא מטריצת אפסים. אז רגע, המטריצה המייצגת את T לפי B ו-S היא מטריצת ה-0. מה אנחנו יודעים על הדרגה של המטריצה המייצגת? הדרגה של מטריצה מייצגת זה מימד התמונה. אם כך, T הזאת שבגרעין זו העתקה שמימד התמונה שלה 0. ולכן מה יהיה מימד הגרעין של T? לפי משפט המימדים השני, מאחר ו-T היא העתקה מ-V ל-U, מימד התמונה 0, מה יהיה מימד הגרעין? מימד הגרעין יהיה המימד של V, N. מה זה אומר? אם מימד הגרעין של T זה N, זה אומר שלכל V ב-V, T של V שווה ל-0. במילים אחרות, T היא העתקת ה-0. לקחתי מישהו בגרעין של פי, והראיתי שהמישהו הזה חייב להיות 0. לכן קר פי שווה ל-0, ולכן פי חד-חד-ערכית. ונותר לנו להוכיח שפי היא על, אז איך אנחנו עושים את זה? ניקח מטריצה A מסדר M על N בטווח, ונרצה למצוא איזושהי העתקה T בהום ו-U, כך שכשנפעיל את פי על T נקבל את המטריצה A. בדוגמה שלנו קודם כבר רמזתי לכם איך אנחנו עושים את זה, אבל בואו נכתוב את זה בצורה רשמית. יש לנו פה A שווה ל-A, I, J, I שווה 1 עד M, J שווה 1 עד N, מטריצה מסדר M על N, ואנחנו ניקח W1, W2 עד WN ב-U, להיות הוקטורים הבאים. W1 זה A11 U1, A21 U2 וכן הלאה, AM1 UM. כלומר, מי זה W1? זה צירוף לינארי של U1 עד UM, כשהמקדמים בצירוף הלינארי הם עברי העמודה הראשונה. מי זה W2? זה צירוף לינארי של ה-U'ים, שהמקדמים זה עברי העמודה השנייה של A, וכן הלאה. זוכרים? ככה בנינו את המייצגת כשהלכנו ממקום למקום, לפי העמודות. עכשיו נגדיר העתקה T מביא ל-U. זו תהיה T, שהמייצגת שלה אמורה להיות המטריצה A. איך נגדיר את T? נגדיר T על עברי בסיס. נגדיר T של V1 להיות W1, T של V2 להיות W2 ו-T של VN להיות WN. עכשיו, באופן תמים, בואו נבנה מטריצה מייצגת. איך בונים מטריצה מייצגת ל-T? מפעילים T על עברי הבסיס V1 עד VN, הנה קיבלנו את ה-W'ים. כותבים את ה-W'ים באמצעות ה-U'ים, הנה כבר עשינו את זה מראש, ועכשיו את המקדמים שמים בעמודות, ולכן המטריצה מייצגת את T לפי הבסיסים B ו-S היא מקדמי W1 הם העמודה הראשונה, מקדמי W2 הם העמודה השנייה, ולכן מה קיבלנו פה? נכון, קיבלנו בדיוק את המטריצה A, ולכן זו העתקה שנמצאת בהום ו-U, שאם נפעיל עליה פי, נקבל את המטריצה A שלקחנו מ-FMN, ולכן לכל מטריצה אפשר להתאים T.
מ-1 עד 3 קיבלנו שפי הוא איזומורפיזם, גם העתקה ליניארית, גם חד-חד ערכי וגם על. ולכן המרחבים הום ו-U והמטריצות M על N הם איזומורפים, כי מצאנו איזומורפיזם מהאחד לשני, וסיימנו להוכיח את המשפט. עכשיו שימו לב למסקנה הבאה. V ו-U מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, דים V זה N, דים U זה M. אזי, המימד של הום ו-U הוא בדיוק כמו המימד של FMN, כלומר M כפול N. אם אתם רוצים לדעת את המימד של המרחב הוקטורי הזה, הום ו-U, זה פשוט המימד של V כפול המימד של U. ההוכחה כבר ממש פשוטה, כי את כל העבודה כבר עשינו. ראינו שלפי משפט מרחבים הם איזומורפים אם ורק אם הם מאותו מימד. במשפט שעכשיו הוכחנו, ראינו כבר שהמרחבים הום ו-U ו-FMN הם איזומורפים, כי מצאנו איזומורפיזם מהאחד לשני. אז אם הם איזומורפים, הם גם מאותו מימד. ולכן המימד של הום ו-U זה בדיוק כמו המימד של FMN, במילים אחרות M כפול N. וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא אנחנו נפתור גם בנוסף כמה תרגילים שקשורים לנושא הזה של הום ו-U וגם של העתקות לינאריות מ-V ל-U. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.